שלום לתלמידי כיתות ד', בנים ובנות היקרים והיקרות. אני עושה סיכום לשיעור של עיגול ועומדן לתלמידים שלא הצליחו או לא הספיקו להיות בזום. הנושא שלנו היה עיגול ועומדן. עיגול לא הכוונה לעיגול בגיאומטריה, אלא לעיגול מספרים. עיגול מספרים הכוונה למספרים עגולים, בעלי מספר אפסים. עומדן הכוונה למילה בערך. למדנו איך להעריך כמות, בלי למנות אותה אחד-אחד. כל תלמיד יצטרך להביא לשיעור כוס, ויציג אותה במצלמה, והיינו צריכים לנחש כמה פריטים יש בה. ניסינו לשער למי יש הכי הרבה פריטים, למי יש הכי מעט. ראינו שזה קשור כמובן גם לגודל החפץ, לגודל הפריט שהתלמידים מביאים. יש לכם כאן מוצגת כוס של אחת התלמידות, שבה היא שמה עדשים כתומות. בהתחלה, התלמידות שיערו כל מיני כמויות. חלקם היו מוגזמות, חלקם היו מועטות. ביקשתי מהתלמידה להוציא כ-100 גרגירי עדשים. הנה לפניכם, יש לנו כאן את הגרגירים שהתלמידה הוציאה. כאן יש לנו 100, ולעומת הכוס הזאת, שאנחנו רואים פה כוס מלאה. שיערנו שאם כאן זה 100, אז בטח אין כאן 200 או 300 או 400 או 500, שיערנו שכנראה יש כאן מעל 1,000. ואז התלמידות התחילו לשער שכנראה יש כאן מספר אלפים. כמובן שאי אפשר להגזים, זה לא עשרות אלפים, אבל יש כאן בכמות של יחידות אלפים. למדנו לשער בצורה מוערכת, בצורה קרובה ולא מוגזמת, שתתאים למידה של הכוס. אז אני רוצה לתת לכם משימה, כדי שכולם יוכלו להשתתף, גם מי שלא היה במפגש הזום. כל תלמיד ותלמידה מצלמים את הכוס שלהם, שולחים לי את התמונה לוואטסאפ, ואז אני יוצרת משחק, שכל תלמיד יצטרך לשער כמה גרגירים יש בכל כוס. בשיעור הבא אנחנו נציג ונראה מי ההשערה שלו הייתה נכונה, ומי ההשערה שלו הייתה מוגזמת או מועטת מדי, כדי שנלמד לדייק בהשערות ובעומדן שלנו. אז בעצם דבוננו בתמונות כדי לדעת מהו העומדן שנדע ללמוד, לשער בערך כמה יש, אבל בצורה הגיונית. אז כאן כדי ללמוד כמה מכוניות יש לנו בתמונה, אז שיערנו שנספור את אחת השורות האמצעיות, אנחנו רואים שיש בערך כ-20 מכוניות. ואם כאן בשורה יש 20 ויש לנו כאן 5 שורות, אז אנחנו יכולים לראות ולעמוד שיש כאן בערך כ-100 מכוניות, רק בתמונה, לא בכל המגרש כולו, אלא בתמונה משהו מוצג. ראינו שיש כמויות שאנחנו לא צריכים להתאמץ, אנחנו יכולים לספור בקלות שיש כאן 6 ילדים. כאן את כמות החיילים שבתמונה, אנחנו רואים שהם לא עומדים בצורה מסודרת, אבל בערך תלמידים שיערו בין 30 ל-50. יש כאן קרוב ל-30, אבל כן, גם כששיער 50 היה קרוב. ההערכה שלו הייתה קרובה ולא מוגזמת או מועטת מדי. יש לנו כאן תמונה של הופעה. אנחנו רואים שיש המון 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 אנשים בקהל, ושממש בקושי אפשר לראות אפילו את הראשים שלהם. אז שיערנו שיש כאן הרבה יותר מ-1,000, ותלמידים שיערו ככה בצורה נכונה, שיש כאן כמות בין יחידות אלפים עד 10,000, שזה הכמות ההגיונית למה שאנחנו רואים בתמונה. כאן יש לנו תמונה שאנחנו לא צריכים להתאמץ כדי לחשב, אנחנו רואים 5. כאן אנחנו רואים בתמונה שיש לנו צמצמת, עם סוכריות. תלמידים שיערו שיש כאן בין 30 ל-50 סוכריות, שזה הגיוני. למה זה הגיוני? וכאן בתמונה שמוצגת לפנינו יש צמצמת, אז התלמידים שיערו שיש כאן בערך כ-50 סוכריות, וגם אנחנו רואים שכאן הכמות היא הגיונית ולא מגזמת.
ואחרון חביב, גם בלי לספור, אנחנו יכולים לראות שיש פה 9 מכוניות. גם בלי למנות, למה? כי זה, יש לנו כאן את התבנית של 9. לצורך הדוגמה, אתם מוזמנים לבדוק בבית, מי שיש לה שקית של במבה, לשער כמה יחידות במבה יש לו, ולמוזמן להתקן אותנו בשיעור הבא, אם הוא צדק, לספור לפני שהוא אוכל, ולראות האם ההשערה שלו הייתה נכונה. אני רוצה רגע להציג לכם סרטון, שבעצם מחבר אותנו איך בעזרת ציר המספרים אנחנו יכולים לשער מספרים קרובים. רוצים לשמוע קטע? בכל סעיף הקטע האדום שווה לקטע הכחול. לאיזה קטע כל מספר שייך? מתחוקב לקטע המתאים. ישר המספרים מציג את הקטע שבין 1400 ל-1500. אמצע הקטע הוא 1450. 1453 גדול מ-1450 וקטן מ-1500, לכן הוא שייך לקטע הכחול. באמת קטע. כעת אנחנו נציג את ציר המספרים ונחזור על מה שנאמר כאן. אם אנחנו מסתכלים על הציר בין 1000 לבין 2000, אנחנו נראה שהמספר שחוצה את שני המספרים הוא 1500. אנחנו נסמן אותו בנקודה. כעת אנחנו נמדוד האם באמת שני החלקים שווים. כעת אנחנו נעתיק ונראה אם זה הגיע בדיוק אותו קטע עד 2000. אנחנו רואים ששני הקטעים שווים אחד לשני. אנחנו נדגיש אותם בשני צבעים שונים. יש לנו כאן את הקטע הירוק והקטע האחר. אם אני אגיד ואם אני אציין מספר, לדוגמה, 1650, ואני אניח אותו על ציר המספרים, אני אראה שהוא מגיע בנקודה הזאת. כמו שאתם שמים לב, הוא נמצא בקטע הכתום. כל מה שנמצא בקטע הכתום, אנחנו נעגל לכיוון 2000. אם אנחנו נעגלים לאלפים שלמים, אם המספר היה 1350, אנחנו יודעים שהוא נמצא ממש כאן. ולכן, אם אנחנו נרצה להגיע את 1350, אנחנו נעגל אותו ל-1000, כי הוא קרוב ביותר. את 1650, ברגע שעברנו את קו החצי, כל מה שמצד ימין ל-1500, זאת אומרת, מעל המספר, נעגל ל-2000. כל מה שמתחת, אנחנו נעגל ל-1000. אנחנו נרחיב על זה בשיעור הבא, אבל זאת הייתה דוגמה איך אנחנו בעצם יכולים להגיע מספרים בעזרת ציר המספרים כדי להבין את המיקום של המספר. ואנחנו ממשיכים. יש לכם משימה בעמוד 124, תרגילים 1, 2, 3, 4, זה גם מופיע לכם באתר. אנחנו ניתן דוגמה מהשאלה הראשונה. בבית החרושת לנעליים מייצרים 1,250 זוגות נעליים ביום אחד. בבית החרושת עובדים 5 ימים בשבוע. כמה זוגות נעליים מייצרים בשבוע? אז בואו נראה, יש לכם 3 תשובות לפניכם, ואתם עליכם לבחור את התשובה הנכונה. יש לכם 5,000, 12,500 או 6,250. בעמוד 124 יש לכם את תרגילים 1, 2, 3 ו-4 לביצוע. אנחנו ניתן דוגמה לתרגיל הראשון. בבית החרושת לנעליים מייצרים 1,250 זוגות נעליים ביום אחד. בבית החרושת עובדים 5 ימים בשבוע. כמה זוגות נעליים מייצרים בשבוע?
5,000, 12,500 או 6,250 זוגות. בואו נחשב מהי התשובה הגיונית ביותר. לצורך כך אנחנו נמחיש. אמרנו שביום אחד, ביום אחד, מייצרים 1,250. בואו נסמן. 1,250 זה ביום אחד. 1,250. בחמישה ימים מייצרים את כל הכמות הזאת. בואו נחשב כל יחידה בנפרד. 1,000 ועוד 1,000 ועוד 1,000 ועוד 1,000 ועוד 1,000. 5,000. בואו נמנה את המאות. 100 ועוד 100. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000. ספרנו ביחד את כל המאות, יש לנו תוספת של 1,000, 5,000 ועוד 1,000. נותר לנו לספור את ה-50. 50 ועוד 50 זה 100, ועוד 50 זה 150, ועוד 50 זה 200, ועוד 50 זה 250. סך הכל אנחנו מוסיפים 250. 5,000 ועוד 1,000 זה 6,000 ועוד 250, 6,250. עכשיו אנחנו נחזור לדוגמה שלנו, שאלה, ונראה למה 5,000 גם בלי לחשב את זה, זה תשובה שהיא לא מתאימה. בואו נראה, אם יש לנו 5 ימים בשבוע, שמייצרים מעל 1,000, אם היו מייצרים 1,000 עגול, אז זה עולה לנו 5,000, ברגע שיש לנו את התוספת של ה-250, זה ברור לנו שזה לא 5,000. מה קורה לגבי 12,500? יכול להיות שבחמישה ימים נגיע מ-1,250 ביום למעל 10,000, לא נשמע כל כך הגיוני. אז גם בלי לחשב אנחנו רואים, גם בלי לחשב בצורה מדויקת הכוונה, אנחנו יכולים לראות ששתי התשובות האלה לא מתאימות, ונותר לנו רק התשובה הזאת. אז אני רוצה שבאותה דרך, בלי חישובים, אלא ממש עם חשיבה, אפשר כמובן לעשות הרגילי חיבור, לנסות ככה לחבר בצורה כללית, אבל אין צורך ממש לחשב בצורה מדויקת, כדי להגיע לתשובה. מי שזה עוזר לו, יכול כמובן לחשב ולנסות באיזה דרך שנוכל. ועכשיו ההשערה למי שמעוניין, קראו את מה שאומר האינשוף. מספר הלוויתנים בעולם מוערך ב1,700,000. אז איך זה באמת קשור לשיעור שלנו? המילה מוערך זה מלשון המילה בערך, אומדן. זה לא בדיוק 1,700,000, זה בערך. כי לא באמת ניתן לספור את כל הלוויתנים שיש בעולם. תחפשו עובדה שמעניינת אתכם, ואתם מוזמנים לשלוח אליי. ושוב אני מזכירה, אני אשמח לקבל תמונות של הכוסות שלכם כדי שנוכל ליצור משחק כיתתי, שנוכל להציג אותו בעזרת השם בשיעור הבא. מקווה שהכל מובן, שיהיה בהצלחה, אני כאן לכל שאלה. להתראות.